היא יודעת, אנשים תמיד אומרים לה, אנשים רק מתערבים לה, מה ללבוש, מה לאכול, מה נכון, מה לא נכון. מלחשים מה הם חושבים לה, משתפים מה הם רוצים לה, איך עשו כמה מותר, אם אפשר או אי אפשר. תעשי ותלכי, תלמדי, ותראי איך ברגע, ברגע כובשים את העולם, תצרכי, תשתקי, רק תבואי, בואי חזרי. זה שמראה לה, מראה את האמת, מה לקחת, מה לתת. ואם אתה שומע, אולי אתה יודע איך ממשיכים מכאן.